זה כבר לא סוד שבמקום חדשות אנחנו קוראים ורואים רק מה שעובר את מסננת הרייטינג. תכני האקטואליה בתקשורת המרכזית רבועים בתוכן שיווקי ובפרסומות ומוטים לטובת בעלי האינטרסים. התקשורת כבר מזמן אינה כלב השמירה של הדמוקרטיה, אלא כלב השמירה של הרייטינג. בנקודה זו אנחנו נכנסנו לתמונה, וכבר לפני מספר שנים הצענו טלוויזיה עצמאית ואיכותית באינטרנט, הטלוויזיה החברתית. טלוויזיה שיש בה ייצוג הולם לנשים ולגברים, סוגיות חברתיות בניגוד לשיח מיליטריסטי שמבוסס על הפחדה, ובמה לאזרחים מקבוצות שונות בחברה, ולא לפרשנים שיפרשו אותם. טלוויזיה חברתית, דיברנו עליה כאן בעבר, גוף מאוד חשוב שממש פתח מהדורת חדשות משלו באינטרנט, שהאמירה היא חד וחלק ברורה והיא האשמה כלפינו, האנשים שיושבים בכלי התקשורת המסורתיים. מאחורינו 1,500 כתבות וידאו ומהדורות אולפן, ואיתנו עשרות אלפי צרכני תקשורת נאמנים, שצופים בנו מדי שבוע באתר האינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב או בשידור המחזורי בטלוויזיה. גם בחול צופים בנו, ומאות מהכתבות תורגמו לאנגלית ומופצות ברשת. זה האתר שלנו. כל כתבה משויכת לערוץ, לרשימת נושאים ומכילה תגיות. התכנים מחולקים לסדרות ויש מערכת חיפוש מתקדמת. בכל הכתבות יש כתוביות כדי להנגישה לכבדי שמיעה, לצד תמלול מלא. מצידנו כבר הוכחנו שאנו מקצועיים, ביקורתיים, נשכניים, וגם בעלי יכולת שרידות ויציבות. כל זאת מבלי לשלב תוכן שיווקי, ומבלי שתהיה לנו באתר ולו פרסומת אחת. אין בעלי הון שמממנים אותנו. תמיכתכם נחוצה לנו מאוד. תודה.